שלום, אני אלעד שמח מדוקטור פיק תקן זאת בעצמך. בסרטון הזה אני רוצה להראות לכם איך אפשר לחדש סוללה של מברגה נטענת. אוקיי? הסוללה אחרי הרבה טעינות ושימוש ממושך של לא מעט שנים, היא כבר לא מחזיקה מעמד, היא לא נטענת יותר, היא גמורה לחלוטין. מה שקורה, אנחנו ננסה ונצליח מן הסתם לחדש את הסוללה הזאת. עכשיו, הסוללה עצמה מורכבת בפנים מהרבה סוללות קטנות שבעצם ביחד נותנות את המתח של הסוללה. במקרה הזה יש לנו פה 12 וולט. בדרך כלל הסוללות האלה נעות מ-7.2 ל-9.6 ל-12 וולט ול-14.4 וולט, כשזה בעצם כפולות של סוללות של 1.2 וולט. אנחנו נפתח את האריזה של הסוללות, נראה שזה מורכב מבפנים ונמשיך משם. במקרה של הסוללה הזאת יש לנו כאן 4 ברגים פשוטים למדי, נפתח אותם ונוכל לראות את ההרכב הפנימי של הסוללות. בעדינות אנחנו מסירים את שני החלקים. זה אנחנו כבר לא צריכים, גם את אלה אנחנו נשים בצד, ואת אלה שבעצם אחראים לקפיציות של המנגנונים האלה. ומה שקיבלנו כאן, אם אני מוציא את כל החפיסה הזאת, זה גם כן סתם חתיכת קופסה. מה שקיבלנו כאן זה בעצם 9 סוללות ועוד סוללה אחת, סך הכל 10 סוללות, כל אחת 1.2 וולט, וזה סך הכל מה שנותן לנו את ה-12 וולט. מה שבעצם אנחנו נעשה, אנחנו נרכוש, או יותר אנחנו כבר רכשנו, סוללות כאלה דומות, בגודל המתאים בדיוק כאשר מדדנו את האורך, מדדנו את הקוטר. הסוללה הזאת נקראת סוללה בגודל סאב-סי, זאת אומרת קצת יותר קטן מ-סי, ורכשנו 10 סוללות כאלה, בעצם מה שאנחנו נעשה, אנחנו נרכיב אותן בדיוק באותה צורה, כאשר אנחנו מאוד מאוד מקפידים על הקוטביות של כל סוללה, על פלוס ומינוס. בעצם הסוללות האלה מחוברות בצורה כזאת שהן מחוברות בטור, סוללה אחרי סוללה אחרי סוללה אחרי סוללה, בצורה כזאת כמו מין שבלול כזה, כמו מין איזה שלשול כזה. וכאשר בקצה אחד שלה מחובר ההדק הטוען, ופה למטה הוא מן הסתם מחובר בקצה השני, ואז בעצם אנחנו מקבלים 10 סוללות שכל אחת מהן היא 1.2 וולט, וסך הכל אנחנו מקבלים את ה-12 וולט של הסוללה הזאת של המברגה. אז מה שנעשה, נפרק בעדינות את הספוג פה, מאוד בעדינות, כי אנחנו הולכים אחר כך להשתמש בו, אנחנו לא נזרוק אותו. אוקיי, הסרנו את הספוג שהיה דבוק כאן לחלק התחתון של כל המארז הזה, ואם אנחנו נסתכל טוב אנחנו נראה שלסוללות יש קוטביות, יש צד אחד שהוא עם כזה בליטה, שזה הפלוס. אוקיי? למשל, יש לנו פה פלוס ויש לנו פה צד שהוא שטוח לחלוטין וזה המינוס. חשוב מאוד מאוד מאוד, זאת אומרת, זה חובה שאני אחבר תמיד פלוס למינוס, אוקיי? למשל, הפלוס פה מחובר למינוס פה, הפלוס של הסוללה הזאת מחובר למינוס פה, הפלוס של הסוללה הזאת מחובר למינוס פה, והפלוס של הסוללה הזאת מחובר למינוס פה, וכך הלאה. בצורה כזאת כל 10 הסוללות מחוברות. מה שאני צריך לעשות זה לעקוב, לשים בדיוק 9 סוללות בצורה הזאת, לחבר אותן מהצד הזה ומהצד הזה בדיוק באותה צורה כמו שזה מחובר פה, לחבר אחרי זה את הסוללה העשירית שהיא בעצם מחוברת פלוס למינוס, ואז צד אחד אני מחבר פה להדק של הטעינה, וצד שני יושב פה למטה ומחובר פה לקצה השני של כל השרשור הזה של כל 10 סוללות. כדי שיהיה לי קצת יותר נוח, קודם כל אלה הסוללות שאנחנו קנינו. דבר ראשון, מה שאנחנו צריכים לעשות זה להסיר את הבידוד מהתגיות שלהם.
אוקיי? כל הסוללות האלה בעצם יש להם פלוס מינוס. הפלוס גם מסומן על ידי סימן פלוס בצבע אדום, גם מסומן על ידי תגית שהיא אדומה, אבל זה רק ציפוי, אנחנו צריכים בעצם לחשוף אותה. והמינוס מסומן על ידי מינוס בצבע שחור, וגם כן על ידי תגית שצבועה בצבע שחור. מה שאנחנו נעשה, אנחנו נסיר את כל התגיות האלה. אנחנו נסיר מכל הסוללות את התגיות האלה, כדי שלא ייווצר מצב שבטעות סוללה תיגע אחת בשנייה ובעצם תגרום נזק לסוללה. אנחנו נקפל את התגיות האלה בצורה כזאת שלא יהיה להן מגע. נמקן את כל הסוללות פה בצורה כזאת שיהיה לנו קצת יותר נוח לעבוד. זה איזושהי תבנית שהכנו מראש, ובעצם יהיה לנו נוח, אם אנחנו מסתכלים על זה, זה יישב פה ככה בפנים בצורה הזאת, ופשוט יהיה לנו נוח לסדר כל סוללה לפי הקוטביות שלה ולהלחים אותה ביניהן. אז אנחנו הולכים, מסירים את התגיות, שמים אותם פה בפנים ונמשיך משם. הורדנו את התגיות של כל הסוללות, קיפלנו את התגיות שלהם לאחור משני הצדדים, כדי שבטעות לא ייווצר מגע בין סוללה לסוללה ואנחנו נקצר. הכנסנו את זה לתוך התבנית שלנו, שיהיה לנו יותר קל ונוח לעבוד. והדבר הכי חשוב, מיקמנו כל סוללה בהתאם לקוטביות הנכונה שלה, בהתאם למבנה הקודם הישן שפרקנו. ואם אנחנו נעבור על זה עכשיו אחד אחד, אז יש לנו פה מינוס, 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 פלוס, פלוס, מינוס, מינוס, פלוס, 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 יש לנו פה מינוס, יש לנו פה פלוס, ופה, אם אנחנו לרגע נהפוך את זה, פה יש לנו למטה את הפלוס, אז מן הסתם פה למעלה יש לנו את המינוס, וכדי שאנחנו נדע איפה יושבת הסוללה העשירית, היא יושבת פה, בעצם היא תישב כאן בצורה הזאת, וסימנו אותה פה על ידי חץ עליון. עכשיו מה שנשאר לנו לעשות זה לעבור גם על הצד הזה, גם על הצד הזה, ובעצם לחבר את התגיות אחת לשנייה בדיוק באותה צורה. זאת אומרת, אנחנו צריכים, נגיד, יש פה חיבור בין הסוללה הזאת לסוללה הזאת, זאת אומרת, אנחנו צריכים לחבר את התגית הזאת לתגית הזאת. לאחר מכן אנחנו צריכים לחבר את התגית הזאת לתגית הזאת וכדומה, לעבור על כל הצד הזה, לעבור על כל הצד ההוא. בואו נעשה דוגמה אחת. אנחנו יכולים, אם נוח לנו, לסובב טיפ-טיפה את הסוללה כדי שהתגיות ישבו אחת ליד השנייה בצורה יותר נוחה. זה לא ממש משנה איך. ואנחנו לוקחים גדיל, כמובן מרחם שחיממנו אותו מראש כבר, ואנחנו משתמשים במשחת הלחמה כדי שההלחמה תהיה קצת יותר קלה וקצת יותר טובה, ובעצם אנחנו שים את זה בצורה הזאת, שמים גדיל בצורה נדיבה ונגיד מחזיקים את זה ככה, נותנים לזה כמה שניות להתקרר, ועכשיו אנחנו בודקים את המגע. המגע הוא טוב מאוד, אתם רואים? שתי התגיות מחוברות אחת לשנייה, אנחנו מקפלים את זה בחזרה, ואז בעצם עשינו את החלק הזה. עכשיו נחבר בין זה לזה, או לחילופין נחבר בין זה לזה, לא משנה מה נעשה קודם, נגמור את כל החיבורים לחבר בצורה כזאת, ואז ניגש לחיבור של הסוללה העשירית. אוקיי, חיברנו את כל התגיות כמו שצריך, זאת לזאת, זאת לזאת, זאת לזאת, זאת לזאת, זה בצד העליון. ואם אנחנו לרגע הופכים את זה, אז יש לנו פה 1, 2, 3, יש לנו 1, 2, 3, יש לנו פה חיבור, ועכשיו אנחנו צריכים לחבר לפה את אחד מהדקים של הטעינה, ואם אנחנו הופכים, שוב, בל נשכח שפה מתחברת לנו הסוללה העשירית, אז נשאר לנו לחבר אותה בצורה הזאת. הפלוס הולך פה למינוס, תכף נחבר גם את זה, ומה שאנחנו צריכים לעשות, אנחנו צריכים לפרק את החלק הזה מתוך, אתם רואים, יש לו פה בעצם איזשהו חיישן שאמור להפסיק את הטעינה במקרה של חום יתר. יש פה תרמיסטור, זה נגד שרגיש לחום, ברגע שהוא מזהה שהוא יושב פה בפנים בין הסוללות, וברגע שהוא מזהה שיש פה חום יתר, הוא פשוט מפסיק את הטעינה, זה מנגנון הגנה כדי שהסוללות לא ינזקו, לא יפוצצו וכדומה.
צד אחד הולך פה לסוללה למטה לפלוס, וצד שני הולך פה לסוללה העשירית למינוס שלה. עכשיו מה שאנחנו נעשה פה יש לנו חיבור שלא בא לנתק אותו, זה פשוט חיבור שהוא במשיכה קלה, אנחנו ננתק את זה מפה. החיבור הטיפ-טיפה יותר בעייתי לניתוק זה החיבור הזה, שהוא בעצם סוג של מרותח בצורה מאוד מאוד עדינה למינוס של הסוללה. מה שאנחנו צריכים לעשות זה לקחת מברק ממש ממש בעדינות, להוציא אותו בצורה כזאת על ידי קצת נענוע מצד לצד, עד שבעצם אנחנו נשאר עם זה ביד. שוב, צריך לעשות את זה בעדינות כדי שאנחנו לא נגרום נזק לחלק הזה שבעצם מתחבר אחר כך למטען של הסוללה. שוב, בעדינות אנחנו ננסה להוציא את זה מהמקום שלו, ואחרי זה לחתוך את זה פה. חיברנו את הסוללה העשירית, אוקיי? חיברנו את הפלוס למינוס פה עם התגיות, כיפרנו אותה קצת אחת על השנייה. בדיקה ראשונה שאנחנו רוצים לעשות כדי לראות שאנחנו לא פספסנו פה באיזשהו משהו, מה שאנחנו נעשה, אנחנו נוודא שמצד לצד, זאת אומרת מקצה אחד של כל השרשור הזה שהוא כאן לקצה השני של כל השרשור הזה שהוא כאן, שיש לנו באמת 12 ומשהו וולט. אם כל אחת היא 1.2 וולט כפול 10, אנחנו צריכים לקבל 12 נקודה משהו וולט. נשים אחד פה ואחד פה. רגע, אני לא נוגע טוב. אכן יש לנו 12.3 וולט, זה בסדר גמור. הסוללות האלה בדרך כלל מגיעות תאונות מהמפעל שמייצר אותן. ומה שנשאר לנו לעשות זה לחבר את החלק הזה להלחים למינוס פה, ואת החלק הזה להלחים לפלוס שיושב למטה. אנחנו נדחוף את זה פנימה ופשוט נדחוף אותו לכאן. את זה נלביש בעדינות על הסוללה עד כמה שאנחנו יכולים ונחזיק את זה. ובעצם אנחנו צריכים טיפ טיפה את זה להזיז הצידה שלא יפריע. צריכים להחזיק את זה ופשוט לשים פה קצת הלחמה, להלחים את זה. נשים פה משחת הלחמה בצורה נדיבה וניקח את המלחם. אם יש מישהו שיכול לעזור לכם להחזיק את הבדיל זה מעולה, ואם לא, זהו, זה מספיק, זה חזק. נחכה שהבדיל טיפה יתקרר ואנחנו רואים שהוא יושב חזק. ומה שנשאר לנו זה עכשיו בצד שני לחבר את זה פה למינוס. אוקיי, נכופף את זה טיפונת. אנחנו מוודאים שזה יושב טוב. אכן יושב טוב. ומה שנשאר לנו עכשיו לעשות זה לקחת את כל המארז של הסוללות שהרכבנו ולהכניס חזרה לתוך האריזה המקורית. את זה אנחנו נשים פה בין שתי הסוללות, ככה זה היה, זה לא, למרות שזה לא כל כך קריטי. יושב פה בין שתי הסוללות, את התבנית שלנו אנחנו כבר יכולים להוציא, ואנחנו שמים את זה בפנים, שמים את זה חזרה במקום שלו. ומה שנשאר לנו זה לשים את הקפיצים האלה אחד פה. שמנו את הברזלים האלה כאן בקצה, אלה הברזלים שאמורים לתת ללחיצה פה איזשהו קונטרה, כדי שאנחנו רוצים לשחרר את הסוללה מתוך המברגה עצמה. את אלה אנחנו נשים על החלק העליון בצורה הזאת, ואנחנו צריכים להלביש את אלה בצורה כזאת שיכנסו פה לתוך החריצים האלה. צריך לעשות את זה בעדינות, ואנחנו מלבישים את זה
ממש בעדינות פה, אתם רואים זה כבר נכנס במקום שלו. זה יושב טוב, הלחצנים האלה עובדים, מה שנשאר לנו זה רק לסגור את ארבעת הברגים, אנחנו מוודאים שזה יושב כמו שצריך, שאין פה שום חריץ מיותר, נסגור את הברגים. אנחנו מוודאים שזה יושב פיקס ואין פה מרווח בין החלק האדום והחלק השחור, אנחנו מוודאים שאלה נלחצים כי אחרת לא יהיה לנו איך לשחרר את הסוללה. בואו ננסה, נראה שזה עובד. קליק, היא נתפסת, קליק, היא יוצאת. בואו נראה שזה גם עובד, ננסה להפעיל את הסוללה, את המברגה, עובד, צד שמאל, מעולה. והדבר האחרון שנשאר לנו לבדוק, שבאמת הדבר הזה אכן נטען, ואנחנו נחבר את המתן המקורי. אוקיי, שימו לב, אור רציף דלוק, ברגע שאנחנו שמים זה אמור להבהב. יפה מאוד, וזה אומר גם שהסוללה נטענת. ניתן לה חצי שעה, שעה, כמה זמן שהיא צריכה כדי להיטען, ובעצם בזה סיימנו. אני איתן שמח מדוקטור פיקס, תקן זאת בעצמך. בסרטון הזה הראיתי לכם איך אפשר לשדרג או לתקן או להחליף או לחדש סוללה למברגה נטענת. על ידי זה שקנינו סוללות שמרכיבות את הסוללה מבפנים, פתחנו את המארז, החלפנו את כל הסוללות הפנימיות ואפילו הצלחנו לגרום לה להיטען ולעבוד כמו שצריך. היכנסו לאתר שלי, יש שם עוד הרבה חומרים חינמים, סרטונים, מאמרים, דברים שאתם יכולים לעשות בהם שימוש. עשו בהם שימוש, שתפו אחרים, ואל תשכחו גם להגיע לסדנאות שלי. אז להתראות בסדנאות!